ותודה שחזרו מעוד סרטון שלי. אז כל כך הרבה זמן לא עשיתי לכם סרטון כי איבדתי בעצם את הבטריה של המצלמה שלי ורכשתי כזאת חדשה רק אתמול, אז היום כבר החלטתי לעשות לכם סרטון מהיר והלתרתי סרטון של שאלות תשובות. שאלתי אתכם כל מיני שאלות בסטורי שלי ואתם כתבתם לי כל מיני שאלות, אז אני הולכת לענות על השאלות האלה. אבל לפני שאני הולכת לענות על השאלות האלה, אני רוצה לפתור איזה עניין קטן שמעניין אותי אם אתם רוצים פינה חדשה כזאת בעמוד שיקראו לה הפיג'אמה, ושם זה הולך להיות כזה כמו סטורי טיים כזה. אני הולכת לספר לכם כל מיני סיפורים או כל מיני טאגים מגניבים כאלה שפחות מצריכים צורך, שזה פשוט לפתוח את המצלמה ולצלם. ושנייה לפני שאנחנו מתחילים, תעצרו את הסרטון, תמזגו לכם משהו טעים לשתות, שוקו, מיץ פטל, תה, קפה, מה שבא לכם. אני גם הולכת להכין לי תה כי אני קצת צרודה, לא מרגישה טוב, אני עם חום ואני בבית, אז אני הולכת להכין לי גם תה ואנחנו נחזור בעוד 2 דקות. נכין לנו ויסוצקי שזה נשנושי פירות, זה לא מוסחר חברים, הלוואי והיו משלמים לי על זה. טוב, אז גם על הדרך ניקח גם תרופה כי אני צריכה לשתות תרופה. אוקיי, חזרתי, יאללה. יש לנו פה תה, יש לנו פה תה חם רותח. אז יאללה, בוא נבדוק את השאלה הראשונה. הרבה, אבל אני לא אצליח לעשות את כולם. מאיפה המסכות שיער שלך? המסכות שיער שלי, אני רוכשת אותם בכללי, אני לא רוכשת אותם, אני מקבלת אותם מאבא שלי, כי אבא שלי ספר, יש לו מספרה בבת ים. אני מאוד ממליצה לכם ללכת ככה להתרשם. הוא מאוד כזה בת כל התחום של תוספות שיער, הוא גם עושה את זה הכי הכי טבעי שיש, כאילו לא תשים לב, וזהו. ויש לו גם את המוצרים הכי טובים, שבערך השיער שלי נראה ככה, ואני בלי החלקות, בלי צבע, בלי תוספת שיער, בלי כלום, אני לא נוגעת בשיער שלי, אני גם בלי פן. הוא חלק מבד עצמו וזהו, אני הולכת ללכת, יש לו את כל המוצרים שאני משתמשת והוא נמצא בעצם ברוטשילד 17 בבת ים, ואני גם אשאיר לכם את המספר של המספרה שתוכלו להתקשר ולקבוע ולבוא להתרשם ולא יודעת מה, ולקנות המסכות ואת השמפונים שאני משתמשת. אז פה המספר. יש לי חבר, אז כן יש לי חבר, וגם ביקשו שאני הרבה הרבה אפרט, אז אין לי כל כך על מה לפרט. קום לחבר שלי איתן, איתן בן סימון, ואנחנו ביחד הרבה זמן, עוד מעט, אני מכירה את אותו בערך שנה, בדיוק באמצע סרטון, והנה איתן. אני מדברת עליך. אנחנו בערך 4 חודשים ביחד, אבל כולם חושבים שאיתן, שאני יותר גדולה מאיתן, וזה נכון, כי אני יותר גדולה ממנו בכיתה, אבל בגיל אני לא יותר גדולה ממנו. מה שאומר שהוא יותר גדול ממני, ואני לא יותר גדולה מחבר שלי, ולא בת לא גדולה יותר מבן, וגם אם כן, אז מה? למרות שלא. כאילו, הוא גדול, לא, אני הייתי לא מזמן בת 14, ולא יש עוד מעט 15. מה שאומר שהוא גדול ממני כמעט בשנה. תעשי סרטון כל שגרת הספורט והאוכל שלך, בבקשה. סבבה, אני אעשה, אם זה מעניין אתכם, תכתבו לי גם בתגובות. אם בא לכם שאני אעשה שגרת ספורט שלי, אז אני יכולה לעשות. יש פה שאלות שחוזרים על עצמם. שאלה אותי, למה את כל הזמן עושה אינלציה במה את חולה? אז תפו תפו תפו. אני לא חולה בשום דבר, בלי עין הרע. אני פשוט בזמן האחרון שלי חלשה, וכל המחלות שבעצם בתקופה הזאת של החורף, אז אני צוברת, ובגלל שהשיעול שלי ממש ממש חזק, אז אני עושה אינלציה, שזה עוזר לי פשוט לרכך אותו. הבאה זה אם אני שומרת כשרות. אוקיי, בואו נדבר על הנושא הזה. אני לא שומרת כשרות, אני אף פעם לא שמרתי, וגם אני לא חושבת שאני אשמור, לא יודעת. אלוהים גדול, אבל לדעתי אני לא אשמור כשרות. כמעט כל מי שמכיר אותי יודע את זה, כולל חבר שלי,
ואין להם בעיה עם זה, כי הם לא שופטים אותי בתור זה, הם שופטים אותי בתור מי אני, בתור בן אדם. ואני לא שומרת כשרות, כי אני נולדתי למשפחה לא שומרת כשרות. את כמה את? אני בת 14 וחצי. הבא זה אם אני אוהבת את המעריצים שלי. אז בוא נפתח את זה פה! אם אני אוהבת את המעריצים שלי. אוקיי. אוקיי, חברים. סתם, עשיתי סיבור. ברור שאני אוהבת אותם, אני חולה עליהם. הם ממש חמודים. והם פותחים לי מלא עמודי מעריצים. ואני אוהבת אתכם. פריבט ידולה. צ'או קקאו. מה את מעדיפה? מיוזיק לי או אינסטגרם? האמת שזו שאלה מאוד קשה, כי במיוזיקלי אני יותר מצליחה ובאינסטגרם אני פחות, אבל אני גם עדיין כאילו קצת כזה מצליחה. אני חושבת שאם היו נותנים לי בחירה הייתי בוחרת באינסטגרם, כי במיוזיקלי כבר אמרתי הרבה יותר קל להתפרסם וזה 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 וזה. ובאינסטגרם בעצם במוזיק אפשר לראות כל מיני סרטונים שהם פשוט כל כך מטומטמים וכל מיני תכנים שאני באמת לפעמים יושב ובואו לא נשכח את הדבר העיקרי במוזיק לי, שזה בדרך כלל ילדים מגיל 8 עד אוקיי, יש גם ילדים בני 18 ו-16, אבל בערך זה עד גיל 14-15. זה כאילו, זה מי שהולך לו, ברור שהוא ימשיך עם המיוזיקלי, אבל זה כל כך, אני לא יכולה לראות נגיד שמישהו יעלה סרטון שהוא לא לתכנים לגילאי 8. פירסינגים יש לך. אז יש לי דרגוס, שאני כל כך אוהבת אותו, אם אני יכולה להגיד לזה, תקשיבו, אתם לא מבינים כמה רציתי אותו. יש לי דרגוס. ויש לי אליקס ויש לי שתי גילים וזהו, 4 סך הכל, איזה קטנה אני. וזהו, אני בערך אני אתכם על כל השאלות ששאלתם. לא הקראתי שאלות שהיו שחזרו על עצמם, כי עליתי בעצם את השאלות הכי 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 שבלטו לי ככה, והיה לכם מאוד אכפת שאני אענה על זה. אז אם אתם רוצים שאני עדיין אמשיך ב פינת הפיג'מה, אז תכתבו לי למטה וזהו, אל תשכחו להירשם לעמוד, לאינסטגרם שלי, להגיב לי מה שביקשתי לכם במשך הסרטון ולעשות לייק לסרטון. אוהבת אתכם מלא, ביי.